שלום לכל הצופים, היום יש לנו סרטון מיוחד, היום יש לנו הגרלה. הגרלה היא בשיתוף קבוצת פייסבוק מכשירים סינים בישראל. הנה הקבוצה, הקבוצה מאוד פעילה, יש בה הרבה חומר בכל מה שקשור למכשירים סינים, מדריכים, סקירות, דיונים ועוד ועוד ועוד. באמת קבוצה פעילה עם הרבה חומר שיכול לעזור לכם, אז באמת ממליץ על הקבוצה הזאת בלי שום קשר להגרלה. רק חברים, בקשה אישית ממני, לפני שאתם שואלים שאלות בקבוצה, תשתמשו בחיפוש, כי יכול להיות, ורוב הסיכויים שכבר שאלו את השאלה שלכם בקבוצה וכבר יש עליה תשובה, אז קודם כל תשתמשו בחיפוש ואחרי זה תשאלו, ככה פשוט יהיה לנו לכולם יותר נוח לקבל מידע מהקבוצה. על הערוץ שלי אני רק רוצה להגיד משפט אחד, יש פה סקירות, אנבוקסינגים, מדריכים, ריכוזי מבצעים וגם הגרלות מדי פעם, אז מי שמעוניין יכול ככה להיכנס ולחפור, הכל מסודר לפי פלייליסטים ותאריכים. עכשיו הפרס שלנו זאת סוללה חיצונית של שיומי בנפח 10,400 מילי אמפר, סוללה המקורית, סוללה כבר נמצאת אצלי בבית, זאת אומרת אחרי שאנחנו נדע מי הזוכה אני ישר שולח אותה בדואר מקומי, תקבלו את הסוללה די מהר. משך ההגרלה הוא 4 ימים, זאת אומרת ביום שישי בצהריים אנחנו נדע מי הזוכה, או יכול להיות במצב חריג ביום שבת בערב, אבל 99% שזה יהיה ביום שישי בצהריים. התנאים, לגבי התנאים, טוב, פה הפעם בהגרלה הזאת אין פה איזשהו מינימום למשתתפים, גם אם יהיה משתתף אחד אני אקיים את ההגרלה. לגבי התנאים, קודם כל הצטרפות לקבוצת מכשירים סינים בישראל בפייסבוק ולעשות מנוי לערוץ שלי ביוטיוב, זה שתי התנאים היחידים, וכמובן שצריך להירשם, הרשמה מאוד פשוטה, לינק להרשמה יופיע למטה מתחת לסרטון. אז מה צריך לרשום כאן? שם ושם משפחה כמו שרשום בפייסבוק, לינק לפרופיל בפייסבוק, לא לינק לאתר פייסבוק כמו שחלק רשמו לי בהגרלה הקודמת, לינק לפרופיל שלכם בפייסבוק, שם משתמש ביוטיוב, זה אותו שם משתמש בדיוק כמו בג'ימייל. בשביל מה אני צריך את הדברים האלה? כדי לבדוק שבאמת הצטרפתם לקבוצת המכשירים הסינים בישראל ושעשיתם מנוי לערוץ שלי ביוטיוב. וזהו חברים, המון בהצלחה, תודה לכם שצפיתם בסרטון, לא לשכוח לשים לייק, תודה רבה, להתראות.